בוקר טוב. האמת שאני הרבה זמן כבר רוצה לצלם ולוג, ואמרתי למה שלי יום מעניין, אני גם הולכת לעשות מלא סידורים לקראת המעבר דירה, אז למה שאני לא אעשה את זה בבלוג? בקיצור, יש לנו יום וואו. קצת נשפך, את זה ננקה. לא יודע מזג אוויר המגעיל הזה, אנחנו באמצע מאי. למה אני מרגישה בינואר? ויצאתי לאימון כוח. למה אני מכירה את אחותי שהיא רשמה לי לרדת כבר לפני 5 דקות על השעון, והיא עדיין אפילו לא פה. היא גם הייתה צריכה להביא ג'קט, כפולי. איזה קור. נויה פה! אני לא אצלם אותי ככה, תהיה איך אני נראית. איך את נראית? לפעמים. לא, תהיה איך אני נראית. טוב, סיימנו אימון, היה נדיר! סיימנו את האימון, היה נדיר. טוב, בואו נעשה ארוחת בוקר. שטפתי את הירקות כמובן, ואני חותכת, נראה לי ירקות חתוכים, כי אין דבר שאני יותר שונאת מלחתוך סלט. האמת שאני בדרך כלל לא משקיעה ברמה הזאת, אבל היום בא לי מלפפון מכולה. ועשיתי לנו ארוחת בוקר מחרפנת. זה נשמע פשוט לעבור כמה קומות למעלה, אבל תחשבו שזה לא הובלה. פשוט מעלה ככה כל פעם. קיצור זה ממש קשה. והנה אופק בא לעזור לי. לא, תקשיבו, אני חייבת להגיד שזה אחרי חברת ניקיון. אני קצת עמומה, אבל וואו. וגם את זה... אני בנגלה מי יודע כמה, הבאתי קצת נשנושים לנויה. תקשיבו, זה הדבר הכי מעייף שעשיתי בחיי, ואני פשוט לא יודעת איך להתחיל את זה גם. כאילו, התחלתי, אבל אני כאילו מרגישה שאני עושה כל כך הרבה ולא עושה כלום. הבית ממש עומד, כאילו... טוב, צד אחד של הארון סיימתי. היה לי כזה 2 חלקים, זה החלק הראשון. ותקלטו איך אני עולה עם הבגדים, כי הכל תלייה. אני פשוט... אימא'לה. מטורף. ויש פה בגדים במזוודה כמובן. לא, אני רוצה לתעד את הדבר הזה שאני פשוט עולה עם המיקסר, והוא עם כל הכוסות והגלה. כאילו ארזנו בהתחלה, ואז אמרנו זה לא... שזה כאילו לא צריך אפילו, כי זה פיזית ממש. כאילו פה מורה לרזה עם פץ, ואז היא עושה לי, למה צריך פץ? היה כל הזמן בהליך, אז כבר התחלנו לזרוק ככה. יאללה, בבא, מה שיהיה. טוב, השעה 7, פחות או יותר עשינו כמעט את כל המטבח, אבל די, התעייפתי להיום, אז מספיק, אנחנו נמשיך מחר ובסופש. אימא'לה, איך אני חיכיתי למקלחת הזאת, וואו. ווואו, באתי להיות קצת עם חלילי, פצוצקה שלי. תקלטו איזה בלגן אדירה. לפחות את כל החלק הזה של הארון סיימנו, וגם פה כל המטבח. סכומים. אוי, לא עשינו את זה? אני בשוק, הייתי בטוחה שעשינו את זה. אומייגאד!